מוקדש להראה לכבוד יום הולדתך ושתחזיק מעמד בבסיס. הרגע הנדיר שבו הלב המיוחד שלך מתחיל לפעום בקצב שכמוהו לא התנסה עוד בעבר. ההווה הכביר המחבר את הקדמה אל ניצוצות החלום בפרץ אדמוני המכיל את כל רגעי השיחר. הקסם הטהור המתנסח עליך בפשטות מעצמו, בבהירות תבניתית שכמוהו לא התנסית עוד בעולם. השטף של העשור המתגלה מעליך בכל עוצמת יומו, בסמליות חידתית שניתן לפרש רק לעומק האגם. כל אלו הם סימנים לכך שאתה מוכן ומזומן להציע את שירת אהבתך בכל רחבי הגן, לגשת אל בחירת לבך ולומר לה מילים עדינות שתוכל להלחין בעיניה ולמסור אותן אליך בחזרה כזהב כלולות.